שמחים להגיד שלום ליושב ראש הכנסת, חבר הכנסת אמיר אוחנה. שבוע טוב, אראל. שלום, אדוני היקר. שבוע טוב לך. חזרת מאמסטרדם, אני רוצה להראות לצופים את הפגישה שלך עם חירט וילדרס, בבקשה. בבקשה. טוב, עוד רגע ישימו את זה. חזרת ממש לא מזמן, נכון? כאילו... ממש. מה, אתה יכול לספר קצת מה מגילית? קודם כל, ב-9 בבוקר של יום שישי, עוד לא ידעתי שאני טס, אבל כן, כבר קיבלתי המון הודעות, המון טלפונים, על אנשים שנמצאים במצוקה, נמצאים באמסטרדם, אין להם איך לחזור. הם מסתכלים מחוץ למלון, הם לא רואים שוטרים. הם בבהלה נוראית, הסרטונים, אני לא צריך להגיד לך, היו נוראים, ממש מראות כן. של פוגרום. פוגרום, לא מראות, פוגרום. נכון לאותה שעה, אם אני לא טועה, 13 נהדרים. אז זה בשעה 9 בבוקר. אמרתי לעצמי, אני רוצה לטוס לשם. בשעה 11 הייתי על מושב של מטוס. זה לא קרה לי אף פעם. בשעה 11, שעתיים אחר כך, אני כבר על מטוס, ממריא לאמסטרדם, לידי, שר החוץ, אתרי, גדעון שר. כן, צריך לומר, גם משרד החוץ תפקד פה בצורה... שרק הלילה, כמה שעות קודם, כן, הוכתר לתפקיד שר החוץ בכנסת, ואנחנו נוסעים לשם לפגוש קודם כל את המקבילים שלנו. שר החוץ את מקבילו, אני את מקבילי, יושב ראש הפרלמנט, גם את יושב ראש מפלגת החירות, אחת הדמויות החירות. אז בוא נראה את זה, אז הנה, בוא נראה את זה. רגע, יש לנו את הקטע הזה, בבקשה, שים את זה. חירט הוא מהראשונים שהתריע מפני ההגירה להולנד בפרט ולאירופה בכלל, והנה אנחנו רואים את הדברים מתממשים לנגד עינינו, לילה נורא שעבר על העם היהודי, אבל בעזרת השם יש לנו חברים טובים, שאיתם אנחנו יכולים להשיב את כולם הביתה. חיר, please, our dear friend. Yes. Well, I'm very happy to meet you finally, and it's very proud to meet the speaker of the Knesset, and even though it's a very sad moment to visit, we saw, unfortunately, and I have a combination of feelings of anger and shame, that there is a kind of Jew hunt went on in our capital, Amsterdam. תשמע, זה יפה מאוד, והוא באמת אוהב ישראל, אבל בסוף בסוף, למרות שישראל כן העבירה התראות, למרות שהדברים, ראו את זה ברחוב, ההולנדים לא תפקדו באותו לילה. אנחנו יכולים להבין מה קרה שם? קיבלתם כל... איזושהי אינדיקציות? קודם כל, יש שם עניין מוזר שהמשטרה כפופה לראשת העיר, לראש העיר. כאילו לא משטרה פדרלית לה... כזה? כאילו לא, לא פדרלית, כאילו מחוזית, כן. משטרה שכפופה לראש העיר. היו שם מאות שוטרים, אבל זה לא היה מספיק. היו שם הרבה יותר פורעים. בעקבות הפניות שלנו, תגברו את המשטרה באמסטרדם, גם ממחוזות אחרים. היה תגבור מאוד משמעותי. גם כל מי שרצה מהמלון אל שדה התעופה וביקש, קיבל גם ליווי משטרתי כדי שלא ירגישו פחד. ואכן, הדבר הזה ייחקר, גם נושא ההתראות, גם דבר, נושא ההכנות המשטרתיות. יש נושא מעניין, ראיתי שמתלוננים על אובר, נהגים של אובר, ואובר לא מגיבה על זה, נהגים של אובר, לא רק נהגי מוניות, נהגי אובר ממש תכננו, כי הם רואים את השמות של הלקוחות וכו'. האם ישראל מתכוונת לפעול מול אובר? קודם כל, להבנתי, כל הדברים הללו נחקרים ממש כעת. גם המשטרה ביצעה היום, ממש היום, גל של מעצרים, המשטרה ההולנדית, אני מתכוון, שם. ואני מקווה שכל האשמים יבואו על עונשם. ברוך השם, כל מי שרצה לשוב, כל הישראלים שרצו לשוב, כבר שבו או ישובו במהלך היממה הזאת. גל גדול של מטוסים שהגיע מישראל כדי להשיב את כולם הביתה, נתן מענה. ישר משחק, אגב. אפילו ביטלו שתי טיסות להבנתי, כי כבר לא היה צורך, כבר הביקוש מוצע. וברוך השם, אין כבר מנותקי קשר, אין נעדרים, אנחנו יודעים על כולם. יש כמה פצועים ברמות לא קשות במיוחד, והעניין... אני לוקח את זה למחשבה עתידית. זה האירועים שאנחנו ילוו אותנו. תראה, כי שקבוצות ישראלים, שישראלים בבודד זה שונה, אבל עכשיו אנחנו יודעים, נדמה לי, הערב יש משחק בבולוניה, וגם ש... אתמול זה היה, אומרים לי, טוב, אני לא יודע, אני לא עוקב, היה שבת, וזה... היה הזרה של המלל, אבל בכלל, כלומר, מה זה האווירה? האווירה היא כאילו, אתם בחוץ לארץ, יכול להיות בערים כאלה. על זה אמרתי שחירט כבר שנים מזהיר מפני ההגירה המוסלמית לתוך אירופה ולתוך הולנד בפרט. ערים שהיו מערביות לחלוטין משנות את אופיין ואת צביונן, אנחנו רואים את זה בערים מרכזיות מאוד באירופה, וזו אכן סכנה, בעיקר לעם היהודי, בעיקר לישראלים שנמצאים, כמו שאמרת, בריכוזים של אוכלוסייה, ולכן אנחנו נצטרך לפנות לכל המשטרות המקומיות,
כשיש אירוע שיש בו הרבה ישראלים. אגב, משטרת צרפת פעלה מאוד יפה במהלך הכדורגל. לא הכדורגל, נו, לפני חודש. האולימפיאדה. האולימפיאדה, תראה מה זה. ברכה לי המילה. אבל זה בסדר, אמית. לא, אבל פעלנו. אנחנו רואים, תחשוב מה עברנו בחמש שנים האחרונות. חמש מערכות בחירות, מגפה, מטבח, מלחמה, כמעט מלחמות עולם בכל האזורים. זה נכון, אבל לא בגלל זה ברכה לי המילה. זה ברכה לי המילה האולימפיאדה, הייתה אולימפיאדה לפני חודש, ובאמת משטרת צרפת נתנה מענה וליוותה את כל המשלחות הישראליות, וברוך השם כולם שם. בוא נעבור לארץ, בבקשה. בוא, אירועים, אני חושב שהסיפור הזה... אני חייב עוד מילה אחת. כן. אני חייב לשבח את אורית משה, היועצת הבחירה שלי, שבאה איתי לאמסטרדם. עשרות ישראלים שרצו לעלות על מקומות בטיסה, עזרה להם, סייעה להם, באמת ברוח טובה. ראיתי את הודעות התודה אחר כך, זה מחמם את הלב, ואשרינו שיכולנו לעזור. נשאל אותך את שאלה, כאילו אני עושה, אני אשחק גם פרצוף של יוני. תגיד, זה נראה הגיוני לפטר שר ביטחון באמצע מלחמה? אני חושב שהעובדה ששר ביטחון וראש ממשלה לא פועלים בהרמוניה, בשיתוף פעולה, באמון, היא נוראית כשלעצמה. קל וחומר בעת מלחמה. בעת מלחמה העסק חייב לעבוד מסונכרן, אמון מלא, פעילות משותפת. זה לא היה כך, זה לא היה המצב. ראינו, אני חושב שכולם ראו את הדבר הזה. וכאשר דבר כזה קורה, אז מי אמור... כשהגלגלים חורקים, מי אמור לצאת? זה שנבחר על ידי הכנסת לראשות הממשלה, להוביל את הממשלה ברוב גדול, על ידי הציבור, או שר הביטחון. היית מעגל לבר טוב אמר, וישמענו, היועמ"שית היא מחליטה, וכאילו, והבג"ץ, ואתם בסך הכל, אתם בסוף בסוף. מה שהמשפטנים אומרים לכם, אתם צריכים לעשות, אתה, שאתה היית שר משפטים, היית שר לביטחון פנים, ראית את זה? בסוף בסוף, המילה האחרונה... זו סוגיה נפרדת לשאלה שלך, אני עונה... אני מגבה את ההחלטה של ראש הממשלה. ראש הממשלה צריך לעבוד עם שר ביטחון, שהוא ידע לבוא איתו בהרמוניה. ישראל כץ, ברוך השם, שר ותיק, מנוסה, היה בהרבה קבינטים. אני לא מהחסידים של השיטה הזאת ששרי ביטחון חייבים להיות גנרלים. זה לאורך השנים לא בהכרח הוכיח את עצמו. מה גם שאני חושב שאחד משרי הביטחון הטובים שהיו לישראל, מישה ארנס, בכלל לא בא מהצבא. את התפיסת ביטחון של מדינת ישראל כתב יהודי בגובה 1.53 מטר, שהיה קורפול בצבא הטורקי, וגם שם הוא לא היה, קראו לו בן גוריון. אז כאילו, נכון. עם כל הכבוד לגנרלים, נכון. אתה לא צריך להיות טייר כדי להבין, להיות מהנדס. אני מאחל לישראל כץ הרבה הצלחה בתפקידו כשר הביטחון, זה נחוץ לנו לעם בשעה הזאת, ואני חושב שהעובדה שהממשלה כולה, ובפרט ראש הממשלה ושר הביטחון, יעבדו מעטה בהרמוניה, היא בשורה טובה לכל אזרחי ישראל. וגלנט תהיה לוויין. גם מי שלא הצביע לקואליציה. וגלנט תהיה סוג של לוויין כאילו וכולי, או שהוא נשאר בתוך הליכוד. גלנט הוא חבר כנסת, אנחנו, כן. כיושב ראש הכנסת, אני מאוד מכבד את הכנסת ואת חברי הכנסת. ואני מקווה שהוא יפעל במסגרת המנדט שניתן לו על ידי בוחרי הליכוד. היית ממליץ, יש את אפשרות מה שקרה ללכת all the way boogie, או כאילו אני מתכוון למה שאמרתי זה הרגע. כן. אני חושב שכל עוד פועלים במסגרת המנדט שניתן על ידי חברי הליכוד, ומכירים בכך שאתה חלק מסיעה, כן. כן? לא בחרו יואב גלנט או אמיר אוחנה, אלא בחרו הליכוד מחל ברשות בנימין נתניהו, ולכן מותר להגיד את דעתך, מותר להתווכח, אבל בסוף ההחלטות מתקבלות בסיעה וצריך לכבד את הדבר הזה, אז אני לא רואה סיבה שמישהו ילך. אם מישהו מצפונו לא מתיר לו להמשיך לפעול במתכונת הזאת, בהחלט, הציפייה שלי שישים את ההבטחות וילך. עכשיו אתה יושב ראש הכנסת. אתה יושב ראש הכנסת, אתה דמות ממלכתית ואני מעריך אותך על כך. אבל תן לי שאול לך שאלות לא ממלכתיות. בבקשה. אני מרגיש, אתה זוכר את כל הפוט שנערך נגד ראש הממשלה באותה ב-2016, 2017, 2018, כל הטוטי... זה מה שקורה נגד עינינו עכשיו ממש. או, זה מה שאני שואל, מה קורה פה? עכשיו ממש. תשמע, היועצת המשפטית משתמשת, אני אומר היועצת המשפטית כראש מערך התביעה במדינת ישראל, ראש התביעה הכללית, משתמשת בכלי החקירה ככלי פוליטי, ככלי החקירה והכלים המשפטיים ככלים פוליטיים. הדבר הזה הוא מאוד חמור בעיניי. ההדלפות שאני ראיתי, אני גם כיושב ראש כנסת, הרי לפני 10 חודשים, פרוטוקול סודי של ועדת חוץ וביטחון הודלף לעיתון מילה במילה. ואני הקמתי קצין בודק לעניין הזה בתוך הכנסת. אנחנו יודעים מי עשה את זה. בוודאי. גלעד קריב. הקצין הבודק בדק, הוא מצא שרק אדם אחד, חבר הכנסת גלעד קריב, ביקש לראות את הפרוטוקול הזה, מרקר וסימן קטעים שלאחר מכן, אלה היו הקטעים שצוטטו בעיתון, וכל זה קורה ביום רביעי שלפני הפרסום. מי שיודע, יודע שביום רביעי הדברים יורדים לדפוס. כן. כן, אז זה הרבה יותר מחשד סביר, זה ראיה חותכת.
ואני פונה אליה ואומר לה, גברתי, הנה תיק הכבוד, הנה הממצאים, הנה כל העדויות שגבה הקצין הבודק, אנא פתחי בחקירה. היא הסמכות שיכולה לפתוח בחקירה נגד איש ציבור. עד היום, 10 חודשים, מענה לא קיבלתי, ולא ידוע לי שבוצעו פעולות חקירה. אז מה אנחנו עושים? אנחנו רואים באמריקה. אז רגע, לא, למה אני מספר את זה? כי אני באמת מנסה להילחם בתופעת ההדלפות, וגם ראש הממשלה אמר הרבה פעמים, תחקרו, ביקש שיחקרו, היו הדלפות הרי מקבינט מדיני ביטחוני, מצוות המסע ומתן של החטופים, המקומות הכי רגישים. כל שישי בערב היה הדלפה מהשון. הכי רגישים, הכי רגישים. שום דבר לא נחקר. מתי חוקרים? כשיש איזה חשד, אבק של חשד, שזה מסביבתו של ראש הממשלה. זה למעשה שימוש פוליטי בכלי הזה של החקירה. זה דבר שהוא חמור מאוד, ואני... אבל איך אנחנו נאבקים בזה? הרי פעם קודמת, אני שואל אותך באמת, אתה הרי יודע, גם דברים שחשפנו בזמן אמת, כאן ובמקומות אחרים, שהיום במשפט מתגלים, אתה רואה שהמערכת פשוט לא סופרת. הרי בעיניי הסיפור הוא בכלל לא הדלפה ללשכת ראש הממשלה, הסיפור הוא למה לא הביאו את המסמך הזה לראש הממשלה לראות אותו מסמך כזה חשוב. זו השאלה, אם זה מסמך שקשור למסע ומתן של חילופי שבועים, והמסמך הזה לא מגיע בזמן אמת לראש הממשלה, מישהו לא העביר אותו במחוות מכוון. חד משמעית, זה גם דבר שצריך להיבדק, מדוע הדרג המדיני מצוזר או מסונן מחומרים מסוימים שלא מגיעים אליו, ככל שזה היה, זה אכן חמור, אבל אני מדבר על החומרה שבהפעלת הכלי החקירתי והכלי המשפטי. מה זה כלי? עצרו אדם ללא לראות עורך דין במתקנים של השב"כ. וכל ההדלפות, הכל כדי לטפטף, הכל כדי להראות. אז אתה מרגיש, למרות שאתה דמות ממלכתית עכשיו, אתה מרגיש שאתה מבין שאנחנו באותו סרט. אני לא חושב שיש אדם שעיניו בראשו שלא רואה את הדבר הזה. אלא אם כן, זה מתאים לו פוליטית, אז הוא רואה אותו, אבל זה מתאים לו. זה לא מפריע לו. אז הוא חי עם זה בשלום. אני חושב שאדם שהצביע או לא הצביע לקואליציה הזאת, צריך להיות מאוד מוטרד היום מהאופן שבו מתנהלת מערכת אכיפת החוק בראשות היועצת המשפטית לממשלה. אתה חושב שראש השב"כ צריך להמשיך בתפקידו? אני חושב שראש הממשלה הוא זה שצריך לעבוד באמון וביחסי, כמו שאמרתי על שר הביטחון קודם, עם ראשי המערכות הביטחוניות. אגב, הממונה הישיר על ראש השב"כ זה ראש הממשלה, ולכן אני אכבד כל החלטה שלו. אוקיי, שאלה אחרונה, מושב כנסת יהיה חם, יש גם תקציב. כבר חם, לא? כן, כבר חם, כן, בסדר, נו, אתה יודע, אבל אני רוצה להתחמם, עדיין כאילו, אתה יודע, נובמבר, תחילת נובמבר, תהיה קצת זמן. סוגיית הגיוס, מעונות וכולי, תמשיך להציג, תמשיך יהיה, אתה רואה איזשהו דרך שאפשר לפתור את זה בהסכמה? אני חושב שיושב ראש ועדת חוץ וביטחון יולי אדלשטיין קיים עד כה דיונים רציניים מאוד, יסודיים מאוד בסוגיה הזאת. אני חושב שרוב חברי הכנסת, גם בקואליציה, אבל בוודאי גם בכנסת, מבינים שיש צורך להרחיב את השורות, יש צורך, ואני אומר את זה לאחיי, חבריי, שותפיי, החרדים, לגיוס רחב יותר משורותיהם לצה"ל. בוודאי אחרי 7 באוקטובר אנחנו נצטרך את הדבר הזה. אני חושב שיש מי שקוראים לגיוס, בעצם הם רוצים ערעור היציבות, הם רוצים לפרק את החבילה, ואני חושב שאנחנו צריכים דווקא יציבות בעת הזאת, ולכן הדברים צריך לעשות בהידברות, בהסכמות רחבות, וזה אפשרי. אני חושב שזה הוכח בוועדת החוץ והביטחון, אני מקווה שזה יבשיל. ביקור באמריקה בקרוב, יש משהו שיושב ראש הכנסת יוצא? קודם כל, אני ביקרתי באמריקה מאז המלחמה פעם אחת. לא, אני מתכוון ביקור כשיהיה הנשיא החדש. אז אתה יודע, אני חושב שכל הישראלים, בהסתמך על הקדנציה הקודמת של הנשיא טראמפ, יכולים להתמלא באופטימיות. זו הייתה קדנציה שהוכיחה שהיחסים בין ישראל לארצות הברית היו בשיא, וגם בין ראשי המדינות, בין הנשיא לבין ראש הממשלה. אבל מעבר לזה, עזוב, עכשיו שנייה, אני מדבר איתך רגע, אני חותך אותך מהממלכתי, אני חותך, אבל ראינו משהו אחר, ראינו בבחירות האלה את האמירה, לא מתכוון, לא היה, אני זוכר שהיה לנו דיונים לפני הרבה שנים, על איך להתנהל לפני בחירות וכולי, לא התנצלו, לא מחמחו. מי זה לא התנצלו? הרפובליקנים ודונלד טראמפ. יכול להיות שככה צריך ללכת. בדיוק מול הדבר הזה, מול הדיפ סטייט, מול המערכות, מול האליטות, מול האוניברסיטאות, להגיד, ובסוף האמת מנצחת. אני חד משמעית מסכים איתך. אני חושב שזה נכון, מה שנכון לארצות הברית נכון גם לישראל. אני חושב שכך נהגנו, ואני מקווה שאכן נראה את מה שאני מצפה לו, וזה שיא כל השיאים ביחסי ישראל לארצות הברית. אנחנו זקוקים לזה בעת הזאת, יש מגוון וצבר של איומים מסביבנו, אנחנו יכולים לצפות לטוב. אמן. אמיר אוחנה, יושב ראש חבר הכנסת, אמיר אוחנה, יושב ראש הכנסת, גיטריסט גם, תודה רבה שבאת לאולפננו. תודה.